שלום. נולדת בצחוק ואושר גדול. הגעת הנה פשוט כדי לצחוק. ברוכה הבאה לדינקר חוק. הם בחרו בי לבנות את שרביט הסתיו החדש. זאת תהיה הילולה שלא נשכח. היה למראה את הכוח למלא שלוש משאלות. כל דבר שלבך חפץ. אני מתחרטת. בבקשה, בבקשה, זה לא נחשב. זאת לא משאלה. ממש כיף. מה? ראינו את השלט. במקח לאריון, משהו לא בסדר. הטמפרטורות, נראה שהן צולחות. ההיביסקוס כבר החל את תרדמת החורף. בבקשה, שרי העונות, לא להילחץ. את לגמרי צודקת. שלט! אבל אם הטמפרטורות תמשכת לסנוח, זה יקפיא את כל עמק הפיות. המלכה קלריון, עץ אבקת הפיות. העץ ישרוד את הקור. אחרת, לא תהיה לנו אבקת פיות? אני לא חושב שנוכל לתקן את זה בזמן. יצטרך לבטל את האביב, או לפחות לדחות אותו. מה? ולהחזיר לעבודה את פיות השלג שלי? בלתי אפשר! זה בלתי אפשרי. אם השלג רימס, הזרעים לא יגדלו, הפירות לא יבשילו בקיץ. ובסתיו לא יהיה מה לקצור כבר! האביב חייב להגיע בזמן, או שהאיזון של הטבע יארס. בטח נוכל לעשות משהו. ברור שזה קרה כבר פעם. אבל זה קרה. שמעתם על עידן הקרע? שרי העונות, תרגעו. אני יודעת בדיוק מה את עושה. והיו לי ממך כאלה ציפיות גבוהות. תספר לי את כל מה שאתה יודע על זה. הבנת אותי? למה את צריכה עוד אבקה? אני לא יכולה לגלות. לא יכולה לגלות לי? את צריכה עוד אבקת פיות ולא יכולה לספר למה? זאת לא שאלה ששואלים חבר אמיתי. חברה אמיתית לא הייתה מבקשת לשבור חוקים.
יכולנו. הצטרפו לאחרים. עכשיו הכל יהיה בסדר? אני לא יודע. מעולם לא ראיתי דבר כזה. פיות חורף. עמדו על המשמר. ראשונה, אז הפיה נוצרת מצחוק. היי, חבר'ה, אנחנו מתקדמים לתוך המפל! תסובבו את הסירה, תסובבו את הסירה! צעירות, אנחנו עומדים ליפול למטה! חיים. אני לא אשכח אותך, טינקרבל. ואני לא אשכח אותך, ליזי. שלך הגיעו לתקרה. זה כבר יותר מדי. התקף זעם ברמה כזאת פשוט לא מקובל עליי. אבל זה לא היה התקף זעם. אז איך כל זה קרה? והפעם לא לשקר. ניאפתי. הפיה שלי לימדה אותי לעוף. או למען השם, הפיה המומצאת שלך עשתה את זה? את חייבת להפסיק עם כל השקרים האלה. שיש לנו את האבקה הכחולה, לעולם לא תיגמר לנו אבקת התעופה. אני צודק? צודק לגמרי, ג'יימס. אוקיי. אז בעצם אנחנו כבר לא צריכים אותך. התוכנית שלנו עבדה בצורה מושלמת. אין ספק שהפיה ממש תמימה. נעמיק לירוק
שם כל החיות ישנות, בנשיקת הנשמות יחד מתעוררות, נשמור על שלומן בלילות. אז נרקוד ריקודים מדהימים עד תאיר קרן שמש תמימה, ומשם נתפוגג כמו אחרון הגשמים, המלאכה הסתיימה. בואו כולכם הצטרפו, דרככם אז מיד הצטלבו, כוכבים ילטפו אז אתכן יעטפו, את עצמכן תאהבו. I feel.